נכשל לגמרי. והובטח להם שאני אמכור זהב תוך יום, וזה לא קרה. הפרתי 200 עותקים בשנה, שזה לא כמו שהבטחתי, והתחילו הדמו עם השירים הראשונים לדיסק השני מעונן. ואמרתי, אוקיי, אפשר להיכנס לאולפן ששירים מקסימים, אמרו לי, כבר שמענו עליך, קח את הזמן אביב, יהיה בסדר. ולא לי ברירה, ולקחתי את הטעויות, והופענו בבתי שימוש בישראל, את כל מקום הופענו פה, 10-20 איש, הופעות גרועות, ורובם אני והראל קיבלנו, אפשר להקה עם את אבטיחים וביצים ועגבניות, ופשוט נכון, הרגו אותנו בהופעות האלה. זרקו עלינו כאילו כל פעם מלא דברים. כל הירח, בגלל שהאבנים או הירקות או החסות או עגבניות, כשאלוהים ברא את האחות כזה, ואז אתה כבר רגיל, נכון? והופענו ונלחמנו, והשיר הבא נכתב להופעות לפני האלבום השני, וזה השיר שנוסה במועדון הלוגוס, והקהל לא הבין בהתחלה, הוא הלך ככה. אל תדאג